שרון ומירב. כתבה ריקי זקן. שרון ומירב, היא מהירה, הוא איתי כמו צב. שרון ומירב, הוא שקט, לאוצר מילים רב. והיא אומרת כל אשר על ליבה, לכל דבר מוצאת סיבה. היא מירב החביבה, והוא שרון, שרון שלה, שרון של מירב, ששומר עליה, תמיד אחריה, לא מפנה גב, שרון של מירב. לא מתחבא בתוך שריון, שרון, הם שונים זה מזו, זה נכון. היא מתעוררת ראשונה, הוא אחרון. היא חושבת רחוק, הוא אוהב קרוב. מירב זוכרת, שרון שוכח, מירב רצה, שרון נח. שונים זה מזו, זה נכון, ואוהבים זה את זו, המון, מירב ושרון.